טוב. כולם שבעים? מי יכול להזכיר לנו מה עשינו שבוע שעבר? כן. דיברת על התמרת פוריה של המשוואות של השריג ההופכי. הסברת שזה השריג ההופכי כי גם לפי ההיגיון שהמשוואות כפול ההתמרה שלהן מביאות לנו את הקבוע של שני פאי חלקי... נכון, אז החצי הראשון של השיעור באמת התמקד בשריג ההופכי והחצי השני של השיעור? בפיתוח מודל המתכת. בדיוק, מודל המתכת, וזה מה שאנחנו נעשה. אז בואו נעשה סקירה מהירה של הקורס עד היום. אז התחלנו בפונונים, שמנו שרשרת של מסות. הסתכלנו מה קורה כשמנענעים מסה אחת, מה קורה לאחרות. עשינו משוואת כוחות וקיבלנו שהכל זז בצורה של אוסילטורים הרמוניים. מפה לשם קיבלנו שזה גלים גם במרחב וגם בזמן, גלים במרחב היו K, גלים בזמן היו אומגה, וקיבלנו יחס בין אומגה ל-K, שנקרא יחס הדיספרסיה. יחס הדיספרסיה הוא הבדל היחיד בין מערכות שונות, ראינו מה קורה במערכת שיש שני סביבים של מסות, מה קורה כשיש מסה אחת, דיברנו על ההבדלים ביניהם, בהמשך גם דיברנו על, על, על צפיפות המצבים קצת, על, על, על heat capacity. אחר כך דיברנו על השריג ההופכי, זה שיעור שעבר, והתחלנו לדבר על המודל האלקטרונים החופשיים. והיום אנחנו קצת נרחיב את מודל האלקטרונים החופשיים. נראה איפה מודל האלקטרונים החופשיים נשבר ומה בא במקומו. ובהמשך הקורס אנחנו ניקח יותר ויותר, ניקח את המודל הזה ונדייק אותו יותר ויותר. כלומר, המודל האלקטרונים החופשיים, אנחנו נראה איפה הוא נשבר, ואנחנו נראה איך מטפלים בו ואיך משננים אותו ואיך מסדרים אותו, וכל פעם נוסיף עוד אלמנט חדש. אוקיי. להגיע למודל האלקטרונים החופשיים, אנחנו השתמשנו במשוואת שרדינגר ופתרנו את זה בחד מימד. אז בואו, היום נעשה, נראה איך זה נראה בתלת מימד. בתלת מימד, משוואת שרדינגר נראית ככה. נכון? ואנחנו יכולים לפתור את זה, במיוחד אם אנחנו עובדים בעולם קרטזי, בדיוק כמו שפתרנו את זה בחד מימד, כי כל אחד מהמימדים הוא נפרד, עושים הפרדת משתנים ל-X, Y ול-Z, ומקבלים בעצם, אם אנחנו לוקחים גודל קבוע, גודל של L, נגיד אנחנו לוקחים חתיכה של מתכת שהיא ריבוע, קובייה של מתכת שכל אחת מהפעות שלה היא באורך של L, אז מקבלים שפסאי של N, R, שווה ל-A כפול סינוס פאי N X X חלקי L סינוס פאי N Y Y חלקי L סינוס פאי N Z Z חלקי A. כאשר N X, N Y ו-N Z הם שלמים חיוביים. אם אתם זוכרים כשעשינו את ה... תנאי שפה מחזוריים, כשעשינו את התנאי שפה של גלים עומדים, אז ביחס הדיספרסיה קיבלנו שאפשר להיות רק עם קיים חיוביים, נכון? ואמרנו שזה פחות נוח, גם לא נוח לעבוד עם סינוסים. הרבה יותר כיף לעבוד עם מה? אקספוננטים. אקספוננטים, ובשביל זה איזה תנאי שפה אנחנו בוחרים? במקום תנאי שפה של 0 ו-0, אנחנו לוקחים מה? תנאי שפה מחזוריים. תנאי שפה מחזורים ככה שפסאי x ועוד l פסיק y פסיק z שווה לפסאי x פסיק y פסיק z ואותו הדבר ל-y ול-z. ואם אנחנו עושים את זה אז אנחנו מקבלים שפסאי k של r שווה לאקספוננט i k x x ועוד k y y ועוד k z z. כלומר זה שווה לאקספוננט ik.r. אני יכול לקרוא ל-kx, ky ו-kz, אני יכול לקרוא להם וקטור k, ואני עושה לזה דוט, מכפלה
סקלרית עם וקטור R, ואני מקבל את זה. כאשר K יכול לקבל רק ערכים מסוימים, בדיוק כמו ה-Nים שצריכים לקבל מספר שלם, כלומר אם הייתי קורא לכל זה KX, אז KX יכול להיות רק מספר שלם של פאי חלקי L, אז אותו הדבר פה, אני מקבל ש-KX שווה ל-0, אבל הפעם זה 2 פאי חלקי L, או 4 פאי חלקי L וכולי, ואנחנו רואים שהרווחים בין ה-K'ים בתנאי שפה מחזוריים הם פי 2 מהרווחים בין ה-K'ים בתנאי שפה 0. וזה עוד פעם מתחבר לבדיוק מה שקיבלנו עם הפונונים. אתם זוכרים שבפונונים, כשלקחנו את כשלקחנו את השרשרת שלנו, של האטומים, כשהחזקנו את שתי הקצוות, אז קיבלנו סינוסים, ואז קיבלנו, אם זה היה יחס הדיספרסיה, אז קיבלנו שזה הפך להיות רק הנקודות האלה, אבל כשבחרנו תנאי שפה מחזוריים, כלומר שמה שקורה פה קורה גם פה, אז כל מספר הקיים האלה פשוט התפזר גם על החלק החיובי וגם על החלק השלילי, אז המרחק ביניהם הפך להיות פי 2 יותר גדול, כי קיבלנו משהו שנראה ככה. אוקיי? אלה היו הקיים האפשריים. זוכרים את זה? תחו את הסיכומים שלכם, תזכרו. למזלנו יש את זה אפילו עכשיו בווידאו, כי הצלחנו להציל את החלק הזה מהשיעור. אוקיי. אז אותו הדבר בדיוק עושים גם ל-KY ול-KZ, ומקבלים... אז אם אני מסתכל על זה, אני מקבל שיש לי באמת שריג תלת מימדי של K'ים אפשריים, גם ל-KX, גם ל-Y וגם ל-Z, וכל שילוב ביניהם. שימו לב שהערכים של K מתארים לי מצב קוונטי. הם מתארים לי אלקטרון מסוים. אם אנחנו מכניסים את עיקרון פאולי, מה עיקרון פאולי אומר? שלא יכולים להיות שתי איזה באותו מקום. נכון. והרי האנרגיה מתקבלת גם מפה. אז ה-K בהכרח מגדירים לי את האנרגיה, אז אם אני לוקח אלקטרון ויש לו KX, KY ו-KZ מסוים, אז מה זה אומר? שהוא תופס את המקום הזה. ואם אני עכשיו אקח עוד אלקטרון ואכניס אותו לאותו מקום, אז אני אוכל, כי לאחד ספין אפ וספין דאו. אבל אם אני אנסה אלקטרון שלישי להכניס לאותו מקום, אני כבר לא אוכל. לא יכולים להיות לי שני אלקטרונים עם אותו מצב קוונטי. מצב קוונטי במקרה הזה מתואר לי על ידי K פלוס הספין של האלקטרון. האנרגיה שמתקבלת, אם תציבו פה את הפסאי הזה, אתם רואים, זה הנגזרת השנייה לפי X, אז יוצא לי K בריבוע, סך הכל האנרגיה שמתקבלת היא H בר בריבוע חלקי 2M כפול KX בריבוע ועוד KY בריבוע ועוד KZ בריבוע. אוקיי. מה לגבי תנה? מגיע מ-K. זה מגיע מ-K. איך מגדירים תנה במכניקה קוונטית? האנרגיה. מהו אופרטור התנה? מהו אופרטור התנה? פי. מהו? זה שקוראים לו פי אני יודע, אבל מה מבצעים? למה פי שווה? מינוס ה-H בר, נבלה. נכון. זה אופרטור התנה. האופרטור הזה, בשביל לדעת מה התנה של המערכת, אני צריך להפעיל את האופרטור הזה על מצב המערכת, נכון? מה שאני מקבל, מה זה יהיה? אם אני מפעיל את האופרטור הזה על פונקציית הגל, מה אני מקבל? בהכרח אני מקבל את התנה? קדימה, קוונטים 101. אם יש לי אופרטור שמגדיר לי איזשהו גודל פיזיקלי, אני מפעיל אותו על המצב, מה אני מקבל? את המצב הבא, לא. אני מקבל
את האובזרבבל שאני רוצה, רק בתנאי שהמערכת שלי נמצאת במצב עצמי. רק אם אופרטור אתנה, רק אם המערכת שלי באמת נמצאת במצב עצמי של אופרטור אתנה, אז מה שאני אקבל פה יהיה באמת באתנה, אחרת לא. אבל בואו נפעיל, וזה חשוב להדגיש את זה כי עכשיו זה לא כזה חשוב, כי אם אני אפעיל, בואו נפעיל ונראה מה נקבל, בואו נפעיל את הדבר הזה על הפסאי שלנו, מה אנחנו מקבלים. כן, מה אני מקבל? פסאי זה הפסאי של N? Y. זה. Y זה כפול... תחת זה. זה מצב עצמי, זה כאילו אקספוננט. פשוט יורד החוצה. פשוט יצא IK החוצה, נכון? אז הפסאי שלנו מה הוא? הפסאי שלנו במקרה הזה הוא באמת... מה הוא? הוא אייגן ואליו, נכון? הוא מצב עצמי של אופרטור אתנה. אז במקרה הזה יש לנו תנה, תנה מוגדר היטב, התנה הוא K חלקי H בר. שם זה היה אמור להיות K H בר כפול K. כי התאהבת מה-IH כמו של חוץ. אוקיי, נכון. בסדר. בכל מקרה, חשוב להבין ש-H בר K במקרה הזה הם הערכים העצמיים של אופרטור אתנה. פסאי K שלנו הם וקטורים עצמיים גם של אתנה וגם של האנרגיה. אז זה אומר שלכל אלקטרון שנמצא בסטייט הזה, יש לו תנה מוגדר היטב, יש לו אנרגיה מוגדרת היטב, מה אין לו? נכון, אין לו מיקום. למה אין לו מיקום? בואו תסתכלו. יש לך הסתברות של מיקום ולא... נכון, אבל את יודע מה? הסתברות של מיקום, גם אם הסתברות של מיקום זה לא עוזר. קח את הדבר הזה, תעלה אותו בריבוע, או קח את הדבר הזה, תעשה ערך מוחלט בריבוע, אתה מקבל אחד. זאת אומרת שהסיכוי שלך למצוא אותו בכל מקום בחומר הוא זהה. בגלל עקרון הוודאות אתה לא יודע? בדיוק. האמת היא שזה מאוד קשור לזה. בגלל שאנחנו לא יודעים בדיוק, אנחנו יודעים בדיוק את התנה שלו, אין לנו שום מידע על המיקום שלו. זה עקרון הוודאות. אתה יודע תנה, אתה לא יודע מיקום. ואנחנו יודעים בצורה מלאה את התנה. עכשיו, רואים את זה עוד פעם ועוד פעם. כדי ליצור אלקטרון ממוקם, מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת את הפונקציות האלה, ומה אני צריך ליצור מהם? אם אני רוצה ליצור אלקטרון ממוקם במרחב, מה אני צריך לעשות? פה יש לי בסך הכל גל, EIK.R. להציב את ה... אם אני רוצה לקבל משהו כפונקציה של X, ואני רוצה לקחת, ואלה אבני הבניין שלי... להציב את זה. בדיוק, אז זה יהיה שווה לאינטגרל על EIK כפול R. dk של איזשהו g של k. כלומר, מה שאני עושה זה טרנספורם פוריה. אוקיי? זה בעצם אבני הבניין שלי שמהווים, שאיתם אני יכול ליצור איזשהו חבילת גלים. אני צריך לקחת אוסף של כאלה עם k'ים שונים בשביל ליצור לי מקום משהו שממוקם במרחב. אבל אם לקחתי אוסף של כאלה עם אינטגרל, לקחתי אוסף של אקספוננט IK.R עם K'ים שונים בשביל ליצור אלקטרון אחד שממוקם במרחב, אז מה יהיה התנה שלו? התנה שלו לא יהיה מוגדר, יהיה לו K'ים שונים, יהיה לו אוסף של K'ים. וכדי ליצור משהו שממוקם ממש במרחב, כדי ליצור משהו שהוא, שהמיקום שלו הוא מדויק לחלוטין, שאין לי שום אי ודאות לגבי המיקום שלו, כמה K'ים אני צריך לקחת? אין סוף. וברגע שעשיתי את זה, אז איבדתי את כל הידע שלי לגבי אתנה, וקיבלתי את כל הידע לגבי המיקום. זה היה חזרה מהירה מאוד על קוונטים, ואנחנו נצטרך את זה, כי בקרוב יהיו לנו וקטורים עצמיים שהם אינם, ויהיו לנו, פונקציות גל שהם אינם וקטורים עצמיים של אופרטור אתנה. ואז נצטרך לדבר על זה. אוקיי, אבל
לפחות כרגע יש לנו תנא מוגדר היטב. התנא שלנו הוא ברור, התנא שלנו הוא K, או H בר K. אז אם יש לי תנא מוגדר היטב, מה המהירות? H בר K חלקי M. זאת המהירות. שימו לב למשהו מעניין. לפי המודל הזה, לפי המודל הזה, יש לי אלקטרונים גם כשאני בטמפרטורה אפס. אוקיי? הטמפרטורה, שום דבר, אין טיפה טמפרטורה, אני מצליח לקחת את החתיכת ברזל הזה ונוריד את הטמפרטורה אפס. יש לי אלקטרונים עם מהירות מאוד מאוד גבוהה בפנים, בגלל עיקרון פאולי. זאת אומרת, אם אני לוקח טמפרטורה אפס, עדיין האלקטרונים מתמלאים, כמו אתם זוכרים, אמרתי לכם, השקדי מרק, שהם מתמלאים לאט לאט לאט. לא יכולים להיות לך שני שקדי מרק באותו מקום, בחבילה. אז אותו הדבר, לא יכולים להיות לך שני אלקטרונים באותו מקום. הם עולים אחד על השני, אחד על השני, אחד על השני. ואם אני בטמפרטורה אפס, אז הדיסטריביוציה, כמו שעשינו פעם שעברה, היא כזאת. אוקיי, הטמפרטורה היא אפס, הכל מלא. טוב, צריך לכתוב פה שתיים, כי יש שני ספינים. זאת, זה האכלוס כפונקציה של האנרגיה, או כפונקציה של ה-K, או מה שאתם לא רוצים. אבל יש לי פה אלקטרונים, שאם אני אחשב את המהירות שלהם, אני אגלה שהמהירות שלהם היא מאוד מאוד גבוהה. נקרא לזה K פרמי, או V פרמי. זה ה-K הכי גבוה שיש, זו מהירות שהיא מאוד גבוהה. מה לגבי תלת מימד? כל ההסתכלות הזאת הייתה לגבי דו-מימד. בתלת מימד, החיים הם קצת יותר מסובכים מזה, כי האנרגיה הולכת כמו K ערך מוחלט בריבוע, KX בריבוע ועוד KY בריבוע ועוד KZ בריבוע. אז בסדר, הנה מרחב ה-K'ים שלי. בסדר? יש לי פה המון K'ים אפשריים. בסדר? והחומר שלי ריק מאלקטרונים, ואני בטמפרטורה אפס. ואני לוקח אלקטרון אחד וזורק אותו פנימה. מה תהיה פונקציית הגל של האלקטרון הזה? עוד פעם, אני אשאל. טמפרטורה אפס, טמפרטורה אפס, אני לוקח את האלקטרון הראשון ושם אותו בחומר. איזה אנרגיה הוא ייקח? הוא יתפוס את הרמה הראשונה, אנרגיה... את האנרגיה הכי נמוכה. אז מה ה-K הכי נמוך שנותן לנו את האנרגיה הכי נמוכה? 0, 0. נכון. אז הוא נמצא בדיוק על הראשית. יפה. עכשיו אני לוקח את האלקטרון הבא בתור וזורק אותו פנימה. מה הוא ייקח? את אותו מקום מספין אחר? שלושה, כאילו... או 0, 0, 1, או 0, 0, 0. כן, בוא נגיד שאני זורק אותם 2, 2. אוקיי? אני זורק אותם 2 מספין אחר. בסדר? זוגות זוגות. כמו נורח. אז אני מכניס זוגות, זוגות, זוג ראשון תופס את האפס. זוג שני, מה יתפוס? או את 0, 1, 0, או את 0, 0, 1. נכון, נכון, נכון. אנחנו מלאובנים פה. אז יש לך גם... זה לא משנה אם אני לוקח את זה, את זה או את זה. יש לך מעגל שלם של זה. אז בדיוק, אז בעצם יש לי המון אפשרויות עם אותה אנרגיה, כי מה שמעניין אותו זה רק K'ים שונים, לא אנרגיות שונות. ה-K מגדיר לי את השם של האלקטרון, לא האנרגיה. יכולים להיות לי שני אלקטרונים עם אותה אנרגיה, עם אותו ספין, זה בסדר. למה? כי אחד מהם זה 1, 0, 0, ואחד מהם זה 0, 1, 0. אלה שני אלקטרונים שונים לגמרי. אחד מתקדם ב-X, אחד מתקדם ב-Y. זה בסדר, הם לא תופסים את אותו מקום. שניים גם יכול להיות. נכון, נכון, נכון. אז מה שאנחנו מסתכלים, כן. זה מה שעבור כל גודל של אנרגיה, יש לך ספירה שלמה של מיקומים שיכולים? בדיוק! וזאת נקראת ספירת פרמי. ההיקף של הספירה הזאת, אנרגיית פרמי, זה הרדיוס הזה, כערך מוחלט בריבוע, זה כ-K פרמי. אז אנרגיית פרמי, אני אכתוב את זה פה, אנרגיית פרמי שווה ל-H בר בריבוע חלקי 2M, כפול K פרמי בריבוע. יש לנו וקטור אחד, אז עכשיו שימו לב, אם ככה, אם אני יודע את K פרמי,
אני רוצה לדעת מה היחס בין כמות האלקטרונים ל-K לפרמי. אז מה היחס? זה K לפרמי, כן, האנרגיה K לפרמי. אז זה פשוט הנפח של הספירה. הנפח של הספירה הוא 4 פאי K פרמי בשלישית חלקי 3, וכל המרחק בין K עם שכנים הוא 2 פאי חלקי L, אז כל קובייה בנפח של 2 פאי חלקי L בשלישית זה כאילו מצב אחד. אז אם אני לוקח את הנפח הזה ומחלק אותו בנפח של הקובייה, אני יודע כמה קוביות יש לי. אז אני מחלק את זה בנפח של קובייה, בשני פאי חלקי L בשלישית. אני מכפיל את הכל ב-2 בגלל הספין, וזה צריך להיות שווה ל-N. אני יכול להגדיר את זה כנפח, V חלקי 3 פאי בריבוע, K פרמי בשלישית, שווה ל-N. או אני יכול לכתוב ש-K פרמי שווה ל-3 פאי בריבוע, N חלקי V בחזקת 6. אוקיי, ואני יכול אז לכתוב גם את היחס בין אנרגיית פרמי לצפיפות. אז אנרגיית פרמי שווה ל-H בר בריבוע חלקי 2M, 3 פאי בריבוע N חלקי V, 2/3 זה K בריבוע. ואפשר להמשיך. אני יכול לשאול מה המהירות של האלקטרונים במשטח פרמי, מה שאמרתי לכם קודם. מה המהירות שווה? VF, אם אני יודע את K, אני יודע את V, זה פשוט H בר חלקי M. שורש שלישי של 3 פאי בריבוע M חלקי V. אוקיי? וזה גם כן יוצא מספר די גדול. מה שאז חישבנו זה אותו דבר, אבל עבור חד מימד? כן. ועכשיו מה הקטע? אם אנחנו זוכרים, היה לנו את צפיפות המצבים. מה זה צפיפות המצבים? למה היינו צריכים למצוא את צפיפות המצבים? מישהו זוכר? התפלגות פלנק. נכון. אבל למה היינו צריכים את צפיפות המצבים? בשביל מה? מה השתמש פה בלנק? שזה היה שונה מהבדיד, בבדיד ה... כשאנחנו רוצים לעשות אינטגרל על האנרגיות, אנחנו חייבים לדעת איך צפיפות המצבים מתנהגת. למה? ופה זה ממש ברור. כי אם אני רוצה לעשות אינטגרל על האנרגיה, למשל, כי תמיד נוח לעשות אינטגרל על אומגה. אומגה או אנרגיה זה אותו דבר. תמיד הכי נוח לעשות אינטגרל על אומגה. אבל המצבים מחולקים לפי K, הם מפוזרים לפי K. אז הרבה פעמים אתם תתקלו בשאלה איך האנרגיה, מה קורה כשאני עושה שינוי קטן באנרגיה, כמה מצבים נוספים לי. וזה די ברור שזה שונה, זה לא קבוע. בניגוד למצב הקודם, שזה היה מצב קבוע, אתם זוכרים שבמצב הקודם כשעשינו את צפיפות המצבים, זה בסופו של דבר היה משהו די קבוע. עשינו די אומגה לדיקיי וקיבלנו מספר אחד והכנסנו אותו ובזה זה נגמר. עכשיו זה כבר לא המצב. עכשיו אני צריך, מה זה צפיפות המצבים? צפיפות המצבים זה אם אני לוקח את האנרגיה, ואני מעביר אותה לאנרגיית פרמי ועוד איזשהו דלטת אנרגיה קטנה. ואני שואל, איך מספר המצבים השתנה בעקבות זה? זאת אומרת, אני שואל בעצם כמה מצבים נמצאים על ההיקף שלי, על המשטח שמקיף. אוקיי, זה מה שאני רוצה לדעת. זה נותן לי צפיפות המצבים. זה אומר, אם אתה משנה את האנרגיה בקצת, כמה מצבים נוספו לך? למה זה חשוב? זה חשוב למשל, למה זה חשוב? מתי אני משנה אנרגיה ואני מסתכל על תכונות של המערכת? אני רוצה לדעת למשל את ה-heat capacity. נכון? ה-heat capacity? איך קוראים לזה בעברית? קיבול חום, תודה רבה. שוכח את המילה הזאת. הקיבול חום אומר בעצם, בוא נוסיף אנרגיה למערכת ונראה כמה הטמפרטורה משתנה. וזה קשור לכמה המצבים משתנים. עכשיו אפשר לראות שכשמדובר על מערכת כזאת, יש הבדל אם אנרגיית פרמי שלי היא קטנה, ואז שינוי באנרגיה יהיה מעט מצבים,
או עם קי פרמי של ינק, ואז שינוי באנרגיה יוסיף הרבה מצבים. מה כאילו הכדור מבטא? הכדור מבטא את... הכדור מבטא את ה... עוד פעם, אנחנו יכולים עדיין לחזור למצב, אנחנו, רוב האלקטרונים לא משתתפים במשחק. רוב האלקטרונים לא משתתפים בקיבול החום, לא משתתפים בהולכה, לא משתתפים בכלום, הם נמצאים עמוק מדי בתוך כדור פרמי. הם פשוט ממלאים, מבחינתם הטמפרטורה היא אפס, הם לא מרגישים שיש טמפרטורה. אוקיי, זה כמו הדיסטריביוציה הזאת. הם כולם נמצאים בקיין נמוכים, והאנרגיה שדרושה כדי להקפיץ אותם לפה היא גדולה מדי, ולכן הם נשארים באזור הזה, או נשארים במרכז הכדור ולא משחקים. האלקטרונים היחידים שמעניינים אותנו מבחינות כל התכונות הפיזיקליות של החומר הם האלקטרונים שנמצאים על פני השפה. הם אלה שמבצעים את ההולכה הטרמית, את ההולכה החשמלית, הם הופכים למוליכי על, או הם מחליטים אם זה מוליך למחצה או לא. הם מה שקובעים את התכונות הפיזיקליות של החומר. ובגלל זה מה שמעניין אותנו כמעט תמיד זה צפיפות המצבים. ברגע שאני משנה את אנרגיית פרמי בקצת, או את האנרגיה בקצת, האם יש לי שינוי בהרבה מצבים, במעט מצבים? אנחנו נראה שזה מאוד חשוב, זה מה שהופך חומר אחד למוליך וחומר אחר למבודד. אז אם אני רוצה לדעת מהי צפיפות המצבים, וקראנו לזה D של אפסילון, אז זה שווה פשוט DN ל-DE. זה שווה, פשוט תגזרו את זה, מקבלים את זה. בהנחה שהנפח הכולל לא משתנה, כן? אני אומנם משנה את הספירה שלי, אבל אני משנה אותה בממש קצת, אז אני יכול עדיין לקרוא לזה V. ואפשר לכתוב LAN N שווה לשלושה חצאים, LAN E ועוד איזשהו קונסטנט, אז אני מקבל ש-D של אפסילון, צפיפות המצבים, שווה ל-DN. DE שווה לשלושה חצאים N חלקי האנרגיה. וכשקיבלו את התוצאה הזאת, נפתעו לגלות שהיא מאוד מדויקת למה שמקבלים בניסוי. קיבלו שצפיפות המצבים הולכת כמו שלושה חצאים N חלקי E, וזה נתן... וזה הסכים עם הניסוי. אז זאת הייתה פחות או יותר ההוכחה הראשונה לכך שבמודל האלקטרון החופשי פלוס עיקרון פאולי, יש דברים בגו. הוא נותן מאוד פשטני. תחשבו, הרי ברור לכל, אם אתם הייתם צריכים להמציא מודל, לתאר מתכת. אני בטוח לא הייתי מנסה לחשוב על משהו כזה. הייתי מתחיל לחשוב רק רגע, יש בפנים אטומים, הם מעבירים אלקטרון אחד לשני, הייתי מנסה לחשוב על איזשהו מודל כזה, אולי הם קופצים מאטום לאטום, אולי... עכשיו, לקחו פה חתיכת ברזל ואמרו, אתה יודע מה? בוא נחשוב שכל החתיכת ברזל הזאת היא בסך הכל בור פוטנציאל אחד וזהו. זה חתיכת גאונות לחשוב בכיוון הזה ולהצליח באמת לקבל... כזה פשטני ובכל זאת מתאר תופעות פיזיקליות. אז אנחנו עשינו כאילו את כל המודל עבור טמפרטורה שווה לאפס, ואז כאילו כל הוספת אנרגיה, כאילו אם אני רוצה עבור טמפרטורה גבוהה כלשהי. כן, אבל אנחנו תמיד מדברים על טמפרטורות שהן מאוד נמוכות. פרקטיקלי ספיקינג, כל הטמפרטורות שלך הן קרובות מאוד לאפס. ראינו כשדיברנו על התפלגות פרמי דיראק, שבשביל לקבל התפלגות שנראית כמו מקסוול, כלומר משהו שנראה ככה, צריך טמפרטורה שהיא 10 בחמישית או 10 בשישית קלווין. כלומר, כל הטמפרטורות שאנחנו מדברים עליהן, אפילו עד 10 בשלישית, 10 ברביעית קלווין, נותנות משהו שנראה ככה, שהוא קוונטי לחלוטין. בסדר? זה עדיין התפלגות פרמי דיראק, וזה לא התפלגות מקסוול. אוקיי. אז... כל זה טוב ויפה. קיבלנו איך נראה צפיפות המצבים, ואז לקחו חומרים שונים שיש להם מספר N שונה, כן, איך עשו את זה, סליחה, איך מקבלים את הגרף הזה? לוקחים זהב, כסף, נחושת, לכל אחד מהם יש N שונה, יש כמות
אלקטרונים שונה במבנה הגרעין, ולכן מניחים שיש כמות אלקטרונים שונה בחומר, וראו באמת שקיבול החום מתנהג בהתאם לשלושה חצאים N חלקי E, כל טוב יפה. אבל לא בשביל זה אנחנו פה, בשביל קיבול החום. אנחנו פה בשביל לראות תכונות חשמליות של החומר. אז בואו נראה אם אנחנו מצליחים לקבל את התכונה החשמלית הכי בסיסית שיש. חוק אום. מהמודל הזה. אז יש לנו אלקטרונים שמסתובבים חופשי בחומר. ואני רוצה להפעיל עליהם מתח. מה עושה מתח לאלקטרונים? מה עושה מתח חשמלי ל... תן להם אנרגיה פוטנציאלית. מה זה מתח? שיביא ברמות אנרגיה. אנרגיה זה אנחנו מדמיינים. מה זה מתח? תכלס. פוטנציאל חשמל. פוטנציאל זה דמיון שלנו, אין כזה דבר באמת. מה זה מתח? קוד אלקטרוני. כוח. אוקיי, כל הסיפור של פוטנציאל ואנרגיה זה יפה מאוד, אנחנו משתמשים בזה בשביל לדמיין דברים ולדמיין כאילו יש... בור פוטנציאל או דברים כאלה, במציאות מה שהחלקיקים מרגישים זה כוח. הם או מרגישים כוח או לא מרגישים כוח. הם זזים כי פועל עליהם כוח, כי לא פועל עליהם כוח. בגלל זה אנרגיה אתה יכול להוסיף לקבוע כמה שאתה רוצה, כי זה רק דמיון שלך. מה האנרגיה שלי? מטר מהרצפה? 100 מטר? אין לזה משמעות. כוח פועל עליי כלפי מטה. כוח זה משהו אמיתי. מתח זה כוח. אני שם מתח חשמלי, פועל על האלקטרונים, כוח. תודה רבה. F שווה F. נכון? אבל כבר חישבנו את המהירות. אני יודע מה המהירות. אני יכול להגיד K. זה שווה ל-DK. זה H בר. DK, DT. וזה, מה F? מה הוא F? מה הכוח שאני מפעיל? למה הוא שווה? זה וולטמטר. שדה חשמלי, אבל אתם יודעים מה? בואו נכניס כבר את כל ה... אנחנו כבר חכמים יותר בעקבות מקסוול, אז נכתוב כבר את הכוח המלא שכולל את... הכוח המגנטי והחשמלי ביחד. אוקיי, זה הכוח הכי כללי שאני יכול להפעיל על האלקטרון. מסכימים איתי? אז מה יש לנו פה? ואנחנו, בואו נדבר על קצת יותר פרטי, NB שווה 0, אז אני מקבל מינוס EE שווה ל-H בר, DK DT, אוקיי, או לצורך העניין, DKDT שווה EE חלקי H בר. זה מה שקורה לאלקטרונים בכל רגע נתון. אבל זה קבוע. אז? נגזרת שהיא קבועה. אז? מה זה אומר? זה לא קצת פשטני לתאר את זה בתור השתנית ליניאר? פעם. בהמשך נעשה משהו יותר איזה. אבל אם אתה כבר מדבר על זה שזה ליניאר, למה? מה רצית לעשות את זה פחות פשטני? לא,
עשיתי פה את הדבר הכי... הכי טריוויאלי שיש, אפשר באמת. מה עוד היית יכול לעשות? די, אני מסכים, אני פשוט... לא, לא חושב שההשתנות היא במקור לימיארית. אני שם שדה קבוע. שדה חשמלי קבוע, אני מחבר בטריה. נותן את שדה חשמלי קבוע בין שני הצדדים של המוליך. אבל התחלת להגיד פה משהו. אוקיי, זה לינארי, מה זה אומר? מה זה אומר לגבי השינוי של K? שהשינוי קבוע. השינוי קבוע. אז אם אני רוצה לדעת איך K משתנה כפונקציה של הזמן, מה אני מקבל? משהו קבוע, גודל. השינוי של K הוא קבוע. תאוצה קבועה. זאת אומרת שהאלקטרונים צריכים להתנהג באיזה צורה? צורה חלקיקית. בצורה בליסטית. כמו חלקיקים שאני שם אותם בבאר כבידה ונותן להם פשוט ליפול. זאת אומרת שאם אני אשים את החתיכת מוליך הזאת, אני שם לה את הבטריה ואני אמדוד את הזרם למשל, מה אני אצטרך לראות? שינוי בזרם. שהזרם הולך ועולה, הולך ועולה, הולך ועולה בלי הפסקה. נכון? כי DKDT שווה קבוע. כל הזמן K משתנה. אם אני אסתכל על ספירת המצבים שלי, למשל, הנה ספירת המצבים והנה כדור פרמי, ככה זה מתחיל ב-T שווה 0. איך זה יראה ב-T שווה 1? נגיד הכוח פועל לכיוון X. אז איך זה יראה ב-T שווה 1? אתה יזוז כל הכדור. נכון, כל הכדור יזוז. ואיך זה יראה ב-T שווה 2? יזוז. וכולי. ולפי זה, אנחנו אמורים לקבל ש-K בזמן T פחות K בזמן 0 צריך להיות שווה פשוט למינוס EE חלקי H בר כפול T. כלומר, ספירת המצבים מוסטת כפונקציה של T. אוקיי, אנחנו יודעים שזה לא מה שקורה. אז מהר מאוד, ברגע ש... קיבלו את התוצאה הזאת, היו צריכים לתקן אותה. ואמרו, טוב, אבל אנחנו יודעים כמה דברים ואנחנו יכולים להשתמש בהם בשביל לעשות ניחוש מושכל. למשל, אנחנו יודעים שמתכות טהורות יותר מוליכות טוב יותר. לעומת זאת, אם אני לוקח חתיכת נחושת והיא מלוכלכת, אז היא מוליכה פחות טוב. אז כנראה שיש איזושהי משמעות זיהומים. אז בואו נצא מנקודת הנחה שהאלקטרונים באמת מוסטים, ובאמת בהתחלה זה נראה ככה, עד שהם פוגעים באיזשהו מזהם. וכל פעם שהם פוגעים באיזשהו מזהם, הם מאבדים את כל המהירות שלהם וחוזרים חזרה לספירה המקורית, למקום המקורי שלהם. בואו נניח את זה. אם אני מניח את זה, אז אני מניח שיש לי זמן ממוצע בין התנגשויות. טאו. ואני מניח שהספירה מוסטת, אבל היא מוסטת, כמה היא מוסטת? היא מוסטת רק לפי K-טאו. פחות K-0, כי זה הזמן בין ההתנגשויות, זה הזמן הממוצע בין ההתנגשויות. כלומר, היא תהיה מוסטת, סך הכל E, E חלקי H בר, טאו, ולא T. וזה קבוע בזמן. זאת אומרת שאני יכול להסתכל אחרי שעה, אחרי שעתיים, אחרי 100 שעות, ואני מקבל את אותו זרם, כי ספירת המצבים היא מוסטת באופן קבוע. כל הזמן האלקטרונים מאיצים טאו, פוגעים במשהו, חוזרים. מאיצים, פוגעים במשהו, חוזרים. אז הספירה בממוצע נמצאת בהסתה קבועה שהיא טאו. וזה אומר שלמה הזרם שווה? צפיפות הזרם שווה פשוט למספר החלקיקים כפול Q כפול V. אז זה שווה ל-NE בריבוע טאו חלקי M כפול השדה החשמלי. אז קיבלנו שצפיפות הזרם היא פרופורציונלית למתח. אני יכול לקרוא לדבר הזה
הולכה סיגמה, מוליכות, או להגדיר התנגדות שהיא תהיה 1 חלקי סיגמה, שהיא פשוט תהיה שווה ל-M, N, E בריבוע טאו. ואנחנו מקבלים שככל שיש יותר אלקטרונים, המוליכות גבוהה יותר. ככל שהזמן בין אלקטרונים, ככל שהזמן בין ההתנגשויות גדול יותר, המוליכות גבוהה יותר. ככל שהמסה קטנה יותר, בגלל שהתאוצה הפוכה למסה, אז גם המוליכות גבוהה יותר. ככל שהמסה קטנה יותר, אז אני בפחות זמן אגיע למהירות יותר גבוהה. מסת האלקטרון? מסת האלקטרון. ומזה אנחנו מקבלים את חוק אום. זה חוק אום. נכון? I V שווה R כפול I. נשים את זה פה, אנחנו נקבל רו J שווה ל-A. זה חוק אום. אז קיבלנו את חוק אום מההנחות הפשוטות מאוד, ואנחנו יכולים אפילו לבדוק מה המין פריט פאף. המין פריט פאף אומר כמה המרחק הממוצע שאלקטרון עובר עד שהוא פוגש באיזשהו זיהום שעוצר אותו, מחזיר אותו לנקודת האפס. וזה פשוט שווה למהירות פרמי, כי אנחנו אומרים שהאלקטרונים היחידיים שמשתתפים במשחק, שאנחנו מדברים עליהם, זה האלקטרונים שנמצאים במעטפת, כפול טאו, שזה הזמן. ומקבלים, בדרך כלל, כאשר V פרמי שווה 10 בשמינית סנטימטר לשנייה. זאת המהירות, המהירות. זו מהירות שהיא 1 חלקי 1,000 ממהירות האור. תחשבו, V פרמי, המהירות של האלקטרונים בטמפרטורה 0 היא אלפית ממהירות האור. זה די מרשים, הייתי אומר. זה לא מהירות אמיתית מהבחינה הזאת, אבל זה די מרשים. מקבלים שהמין פרי פאף שמתקבל הוא מילימטרים, ואפילו הצליחו להגיע לסנטימטרים, ל-10 סנטימטר ודברים כאלה. בשוויץ? האמת היא שמקום שמצליחים לגרום לאלקטרונים להתנהג כבליסטים לגמרי זה דווקא במכון ויצמן, במעבדה של מוטי אייבלום. הם הצליחו לעשות שם דוגמאות מאוד מאוד טהורות שהאלקטרונים מתנהגים שם ממש בצורה בליסטית. זאת אומרת שאם אתה שם שדה חשמלי במוליך שהוא באמת טהור, הוא מאוד התנהגות שהזרם פשוט הולך ועולה ככל שאתה מסתכל יותר רחוק מהנקודת התחלה. זאת אומרת שאם אני לוקח מוליך שהוא באמת מתנהג, שבאמת האלקטרונים מתנהגים בליסטי, ואני מפעיל עליו מתח בין פה לפה, ואז אני מודד את הזרם פה, או פה, או פה, או פה, אני אראה שהזרם הולך ועולה, כי האלקטרונים פשוט הולכים ומאיצים. עד לאן? במהירות יותר גבוהה. מה? עד לאן? עד לפה. כמו בשפופרות ואקום, אם אתם זוכרים, כש-30 שנה לפני שנולדתם. אז באיזה שעה התחלנו? זה אוקיי, אז יש לנו את זה. בסדר. זאת עוד דוגמה לכך שהמודל הפשטני הזה מספק לנו תוצאות מאוד מרשימות יחסית לפשטות שלו. אוקיי. אז ברגע שהצליחו את זה אמרו, טוב, בואו נראה מה קורה כשמוסיפים שדה מגנטי, כש-B שונה מ-0. אני יכול למחוק את כל זה?
מה קורה? ש-B שונה מ-0. כותרת עכשיו משתנה מחוק אום למה? איזה אפקט? אפקט הול. שמעתם עליו? אתה אומר שלום שלום. אוקיי. זאת משוואת התנועה שלנו. בואו נהפוך אותה ל-K במקום V. אז אנחנו מקבלים ש... עכשיו, אוקיי. אז בואו נשנה את המשוואת התנועה שלנו. אנחנו לא רוצים משוואת תנועה שמתארת לי התנהגות בליסטית. אני רוצה משוואת תנועה שמתארת משהו עם חיכוך. איך נראית משוואת תנועה עם חיכוך? מינוס כוח של חיכוך, שהוא... שזה, שיש לו איזשהו מקדם. כפול... אוקיי. תלוי בעניין. אם אנחנו מדברים על זה כבר, מה הגדולה של ניוטון? F שווה MA. מה כל כך מהפכני בזה? מה שמהפכני בזה, זה שאם תסתכלו בחיי היום יום, אתם לא רואים F שווה MV. אתם רואים F שווה MV. אוקיי? אתם רוצים לגרור מקרר, המהירות שהמקרר זזה, תלויה בכוח שאתם מפעילים בו. לא התאוצה של המקרר. אם תפעילו המון כוח, המקרר יזוז מהר. אם תפעילו מעט כוח, המקרר יזוז לאט, אוקיי? בחיי היום יום, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים F שווה MV. ובגלל זה הגדולה של ניוטון זה שהוא הבין ש-F שווה MA, וכל הסיבה שיש לנו MV זה בגלל שאנחנו חיים בעולם שיש בו חיכוך. ברגע שמורידים את החיכוך, מקבלים F שווה MA. אבל אם לוקחים עולם עם חיכוך, F שווה ל-MV. אז אם אנחנו רוצים לשלב את שני הדברים ביחד, במקרה שלנו, F יהיה שווה, כבר נכתוב את זה עכשיו עם K, H בר, קודם כל כמובן D ל-DT בריבוע. דלתא K ועוד H בר דלתא K חלקי T. לא, סליחה, זה D ל-DT דלתא K. זה כבר מהירות, זה פרופורציונל למהירות, אז זה נגזרת שנייה, K זה D ל-DX, אז זה בסדר, זה נגזרת שנייה. אז זה נותן לי התאוצה, וזה נותן לי חיכוך. אם האיבר הזה קטן, אז F פרופורציונלי לשינוי K לדלתא K, שזה הגיוני. זאת אומרת, מה ה-K שלי, מה המהירות שלי, F פרופורציונלי ל-K, שזה מה שאנחנו מכירים מחיי היום. אם האיבר הזה קטן, אז F פרופורציונלי לתאוצה. ועכשיו אני אקח את הדבר הזה. נחבר אותו ביחד. אוקיי. אז יש לי פה V, ואנחנו יודעים ש-MV שווה H בר K, אז אני מקבל סך הכל ש-M כפול D ל-DT ועוד 1 חלקי טאו V שווה למינוס E. E ועוד 1 חלקי C, V קרוס B. אוקיי, אז זאת משוואה שמתארת לנו מה קורה לאלקטרון שנמצא במודל שלנו, שעכשיו הוספנו למודל חיכוך. ובואו נדבר על איך נראית הקונפיגורציה. אז הקונפיגורציה נראית ככה. יש לי פה חתיכת מתכת. אני מחבר מפה חשמל. והרעיון של הול היה, ברגע שהגיעו למודל הזה, הוא אמר את הדבר הבא. האלקטרונים עכשיו זזים מהפלוס למינוס. זה הפלוס, זה המינוס. טוב, מהמינוס לפלוס אנחנו יודעים. אז בואו נעשה כבר כמו שאנחנו יודעים, למרות שהם חשבו שלנו. אז האלקטרונים זזים מהמינוס לפלוס. הם מאיצים.
ואני רוצה להפעיל שדה מגנטי מהכיוון הזה. מה השדה מגנטי הזה יגרום להם? זה V, זה B. אז מה קורה להם? איפה הכוח? כן, אבל אנחנו במינוס, אז זה לשם, נכון? אז הכוח, פועל עליהם כוח שיצמיד אותם לשפה הזאת, נכון? מסכימים? מה שכל חשב, הוא למה רק רגע. אם עכשיו אני לוקח את האלקטרונים ואני דוחס אותם הצידה, אז אני מצפה לראות עלייה בהתנגדות שם. אוקיי? כי אני שם יותר אלקטרונים במקום קטן, אני מצפה שתהיה עלייה בהתנגדות. ומה שהוא ציפה לראות זה שהזרם פה ישתנה כפונקציה של השדה המגנטי. ספוילר, זה לא קרה. אוקיי? זה לא קרה כי האפקט הזה מאוד זניח, רק היום יש לנו את הטכנולוגיה שמסוגלת לאפשר למדוד הפרשי התנגדות כל כך קטנים. אבל כשהוא ראה שזה לא קרה, הוא אמר, אוקיי, בסדר, אז זה לא קרה. אולי זה בגלל שהאלקטרונים לא עושים מה שאני מצפה. אולי האלקטרונים לא מתרכזים באזור הזה. איך אני יכול לבדוק אם באמת זה מה שקורה, אם באמת יש לי יותר אלקטרונים פה מאשר פה? מה אני יכול לעשות? איזה מדידה? מתח. נכון, מתח. הוא לקח הדק אחד לחבר לפה, הדק אחד לחבר לפה, ובודק את המתח. ועל ידי זה הוא יכול לבדוק, על ידי הפרש המתחים הזה, הוא יכול לדעת האם באמת פה יש יותר אלקטרונים מפה. בואו נראה מה המשוואות או מה המודל שלנו אמור לתת לנו, לפני שאני אספר לכם מה תוצאות הניסוי. אז אנחנו יודעים ש-B אז אנחנו, B שלנו הוא B, הוא B Z. פועל רק בכיוון Z. ואנחנו יכולים לפתוח את זה, יש לנו פה שלוש משוואות ושלוש נעלמים ומצומדות בגלל ה-V cross B הזה, אבל יש לנו רק את B Z, ויש לנו רק, אוקיי, ו-E יכול להיות גם ב-EX, EY ו-EZ. אז מה אני מקבל? אני מקבל שלוש פעמים. אני מקבל 1 ל-VX, 1 ל-VY, ו-1 ל-VZ. בכיוון 1 מינוס P, PX, ועוד B, חלקי C, VY. פה זה מינוס E, EY, פחות B, חלקי C, VX. פה זה מינוס E, E, Z. אוקיי, אלה משוואות התנועה. ואני חושב שזה מוסכם על כולם להניח שכל המדידות שלי מתבצעות כשכל המערכת כבר הגיעה לשיווי משקל. זאת אומרת, אני לא באמת מפעיל את השדה ורואה איך המתח עולה. המכשירים שלי איטיים מדי. מה שאני רואה זה רק שהכל כבר הגיע לשיווי משקל, זאת אומרת, שפה הגיעו מספיק אלקטרונים כדי לבטל, בדרך אגב זאת הסיבה שהמוליכות לא עלתה, שההתנגדות לא עלתה, כי מהר מאוד פה מתמלא באלקטרונים, פה יש מעט אלקטרונים, אז יש מתח הפוך שמתנגד למתח, לכוח של ה-B, ואז האלקטרונים פשוט הולכים ישר. אוקיי? זה מה שקורה במציאות. עוד פעם, זה היה עם אזהרת ספוילר. אז בסטדי סטייט אין תאוצה. אז בואו נראה מה קורה בסטדי סטייט. בסטדי סטייט אני מקבל Vx שווה למינוס E טאו חלקי M EX פחות אומגה C טאו VY. VY שווה למינוס E טאו M EY ועוד אומגה C טאו VX. ו-VZ מינוס E טאו כ-M, E, Z. ואחרי שכל האלקטרונים יגמרו לזוז בכיוון Y, אז VY שווה 0, תהיה תנועה רק בכיוון X. ומקבלים ש-EY
שווה למינוס אומגה C טאו EX שווה מינוס E B טאו חלקי M EX. ואני יכול להגדיר זרם X, איך נראה היחס בין זרם, הזרם בכיוון X לבין שדה בכיוון Y, היחס ביניהם כמו חוק אום נותן לי איזשהו R, שנקרא R הול, וה-R הול שווה פשוט היחס בין EY חלקי JX כפול B. ואפשר לקבל, אם נציב את זה, נציב את EY ונציב את JX מפה, זה פשוט VX כפול N, אז נציב את הכל, נקבל מינוס EBJEX חלקי MC חלקי N E בריבוע JEXB חלקי M, שזה שווה למינוס 1 חלקי, אני צריך לכתוב את זה בדיוק, שווה למינוס 1 חלקי N C. כלומר, התנגדות הול לא תלויה בשדה המגנטי. היא תלויה רק בתכונות החומר. מספר צפיפות האלקטרונים, מטען האלקטרון, מהירות האור. והיא תמיד שלילית. או חיובית, איך אתה מגדיר את היא. היא תמיד מינוס, היא תמיד שלילית. N הוא חיובי, C הוא חיובי, E הוא חיובי, זה שווה למינוס. זאת אומרת שכאשר אני מעלה את B, המתח צריך ללכת בכיוון ההפוך. וזה הגיוני. כי אלקטרונים הולכים לכיוון הזה, הם ממלאים אותו. אז המתח הוא בכיוון ההפוך ל-B, בגלל שלאלקטרונים יש מטען שלילי. זה משנה את המתח כאילו? כן, זה משנה. V צריך להשתנות הפוך מ-B. זאת אומרת, זה צריך להיראות ככה. זה V לעומת B. כאשר זוויות שונות מגיעות מצפיפות אלקטרונים שונה. מעולה. אז לא, לא מסובך מדי. לוקחים חומרים שונים. ובודקים מה צפיפות האלקטרונים בעזרת זה. עושים את המדידה הזאת בדיוק ומקבלים מה צפיפות האלקטרונים. מה גילו? שהיא לא משתנה. גילו שבחומרים מסוימים RH הוא חיובי. שום דבר מהמודל שהסברתי לכם עד עכשיו לא יכול להסביר RH חיובי. ספין. וזה איפה שהמודל שלנו נשבר, והיו חייבים ללכת לצעד הבא. ברגע שעשו את אפקט הול, וראו שאפקט הול נותן, לפי המודל אתה צריך לקבל שהריץ' לא תלוי בשדה, גם ראו שהריץ' תלוי בשדה, אבל זה סיפור אחר. אבל על זה עוד אפשר להתווכח, להגיד אוקיי, הזנחתי פה, הזנחתי שם, כל מיני דברים כאלה. עצם העובדה שאתה מקבל RH חיובי במקום שלילי, ברוב החומרים זה השלילי, כן? שלא תטעו. רוב החומרים התנהגו בהתאם למה שציפו. אבל פתאום לקחו חומרים מסוימים וראו שה-RH שלהם חיובי. וזה חייב את הקהילה לחשוב הלאה ולהמציא את המודל הבא, שזה נקרא nearly free electron, שבו אנחנו ניגע בשיעור הבא. בסדר? לא. שאלות? יש רק שאלה. כן. בפיתוח של המספרות האלה לא התארנו קצת מהאופי הקוונטי של האלקטרונים, כי עקרונית השדה המגנטי גורם להם להתקדם לכיוון מסוים. ואמרנו שאם יש לנו אנטנה מוגדר, אז לא אמור להיות לנו שום מידע על המיקום. אוקיי, אז מה שעשיתי פה זה משהו קצת עדין. ואני חושב שהסברתי את זה בשיעור השני גם, אם אנחנו לוקחים את יחס הדיספרסיה. ואני רוצה ליצור אלקטרון שממוקם. אז נכון שבתחילת השיעור אמרתי לכם שאני צריך לקחת אינסוף קיים כדי ליצור אלקטרון שממוקם. אבל האמת היא שמספיק לקחת אוסף מאוד קטן של קיים, ואתה כבר מקבל אלקטרון שממוקם ברמת המיקרון, או אפילו יותר קטן מזה.
והדרך הנכונה בסופו של דבר להסתכל על אלקטרונים, כלומר, החשיבה של האלקטרון בתור כדור קטן כחול, היא בסופו של דבר יותר נכונה מבחינה פיזיקלית. כלומר, להסתכל על האלקטרון בתור פונקציית גל שממלאת לי את כל החומר הזה, והיא לא באמת ממוקמת בשום מקום, לא מסתדר כמעט עם שום ניסוי שאתה עשי, שזה כולל האפקט הפוטואלקטרי שפוטון בא, פוגע ומעיף אלקטרון רק רגע, אז אם האלקטרון ממלא את הכל, אז... כן, אז יותר נכון להסתכל על חבילות גלים. חבילות גלים שממוקמות, ובשביל למקם חבילת גלים, אני צריך לקחת אוסף של K. זה עדיין אוסף מאוד קטן, וה-K מוגדר די טוב, אבל זה כבר נותן לי משהו שהוא ממוקם גם במרחב וגם בטנע בצורה די טובה. אז זה כבר משהו שהוא כדור קטן כחול. אוקיי? בסדר? אוקיי, תודה רבה. תודה.